היום ח' באדר, 15 במרץ 2018, 71 שנים, 2019, 71 שנים אחרי נפילת שיירת הרטוב, ואני דווקא הולך לתאריך העברי. לתאריך העברי דווקא אני הולך. ז' באדר היה אתמול, היום ח' באדר, ז' באדר היום בו נקבע כיום ש... כל האנשים שמקום קבורתם לא נודע, זה יהיה יום הזיכרון שלהם. כמובן שהסיבה היא משה רבנו שנולד ונפטר באותו יום. אני רוצה לדייק רגע בדברים. אנשים שמקום קבורתם, חללים שמקום קבורתם לא נודע, מקום. יש משמעות למקום. יש משמעות למקום, איפה בן אדם קבור. זה חשוב לבוא ולהיות במקום שלו, אבל יש גם חשיבות למקום, לזכור את המקום. שני דברים אנחנו היום ניגע בהם. המקום, מושבת הרטוב. מושבת הרטוב לא קיימת יותר מ-1948, בין הלילה שבין ה-15 ל-16 במרץ, המושבה הרטוב לא קיימת. מה קיים? משתלת הרטוב, בית ספר הרטוב שבצורה, יש עוד כל מיני, עוד צומת הרטוב, אזור תעשייה הרטוב, מה לא קיים? המושבה הרטוב לא קיימת. זה דבר ראשון. דבר שני, יש שיירה, שיירה שנפלה, אמנם ל-11 ההרוגים של השיירה יש קבר, מקום קבורתם נודע, אבל הסיפור, המקום שבו זה קרה, אף אחד למעשה לא התעסק בו. למה אנחנו נמצאים כאן? אז אני אגיד קודם כל, אני אביעד מבית ספר שדה שער הגיא, רכז הדרכה בבית ספר שדה, ולקחנו לפני כמה חודשים בבית ספר שדה כפרויקט לבוא ולחקור את שיירת הרטוב. לפני 3 שנים עשינו פרויקט דומה כזה בחולדה, שיירת חולדה שנפלה ב-31 במרץ, 22 הרוגים, וזה פרס כנפיים, וכבר גם הייתי שם, אני חושב, עם עמיתים לטיולים ששותפים איתנו כאן היום, ובהמשך עוד היו עשרות סיורים, כבר אלפי אנשים לפי דעתי סיירו איתנו עם הבית ספר שדה. ולמעשה, למה זה חשוב לי לומר את זה? כי אני חושב שלכל אחד כאן בסופו של יום יש איזה תפקיד להיות סוכן זיכרון. להיות סוכן זיכרון זאת אומרת, יכול להיות ההיסטוריון המדהים שכותב בדיוק לפרטי פרטים מה היה, אבל אין מי שיקרא אותו, או אין מי שיעביר את זה, או שזה רק יישאר באסכולה אי שם באוניברסיטאות ואנשים שרוצים לחקור. סוכני הזיכרון הפשוטים ביותר זה אנחנו, המטיילים שיוצאים לשטח ופשוט מספרים את הדברים. אבל מה אנחנו מספרים? אנחנו מספרים מה שאנחנו רואים. אם אנחנו לא רואים ואם אף אחד לא הזכיר את זה, אפילו לא באיזה שלט קטן, אז אנחנו לא מספרים. ולכן אחד מהדברים שעשינו מעבר לחקור ומעבר לקיים את הסיור הזה, זה גם בסופו של דבר שיהיה שלט. שלט שמנציח את סיפורה של השיירה, שלט שמנציח גם מזכיר את סיפורה של המושבה. וכמובן, הדבר הכי חשוב, שמותיהם של ההרוגים, כדי שכל מי שרוצה יוכל בסופו של דבר לבוא וללמוד יותר, וכמובן לכבד את ההרוגים ואת בני המשפחות. זה הדבר החשוב ביותר. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו הולכים לסך הכל סיור עד 11. ב-11 יש לנו כבר את הטקס, טקס הסרת עלות. הליכה סך הכל של כ2 קילומטרים. אנחנו נתעסק במושבה הרטוב, נתעסק במלחמת העצמאות ונתמקד בהרטוב כאן עם 2 שיירות למעשה שיצאו לכאן, שהגיעו לסייע, עוד הרוג אחד, שמואל בן בסט, תושב המקום, ונסיים בסופו של דבר בטקס. אז אנחנו ככה, הליכה לא קשה, אני מבקש כן להיזהר, אנחנו הולכים לאורך בצידי הכביש בחלק מהזמן, בהמשך נגיע גם לאזור קצת בוצי, אבל נעבור את זה כולנו בשלום, שמחים ומאושרים. שיהיה לנו יום טוב. בוקר טוב לכולם, יש אולי במקרה מישהו פה לסיור של פסטיבל האוכל? כן, אנחנו. אוקיי, אז אנחנו, האוטובוס שלנו, שיהיה לכם יום טוב. תודה. מזל שפסטיבל האוכל הם בטח, הם תמהו ואמרו מה הקשר בין הסיפור הזה לבין. דבר אחד חשוב, אני, לצערי בינתיים, אני לא יודע למה הרמקול הזה לא כל כך מצליח לעבוד לי, והוא עבד מצוין עד לפני כמה דקות. אבל למה עמית ככה אמר לי, אולי נעשה את זה עם אוזנייה? בכוונה אני לא עושה את זה עם אוזנייה. יש כאן מבחינתי, הסיור הזה הוא סיור פתוח, כן? שלא כל אחד עכשיו יבוא ויתנפל ויגיד, אני רוצה להגיד את כל מה שיש לי, כל מה שלמדתי אי שם.
אבל זה פתוח, יש פה גם בני משפחות, שבהחלט אני מעריך שיש להם גם מה להוסיף, וראוי ונכון. זה אני פותח, פה זה לא החותמת שסוגרת את סיפור השיירה, ואומרת, זה מה שהיה, זה העובדות וזהו. מבחינתי זה סיור שהוא במובן כלשהו פתוח לכולם, לבוא ולהוסיף את הידע, להסכים, לא להסכים, לא סתם לזרוק את זה ככה אני חושב, אלא מישהו שיודע, מישהו שמבין, כמובן המשפחות, כבר דיברתי עם המשפחות לפני כן, מוזמנות בהחלט לבוא ולהוסיף דברים. אנחנו התחלנו ללכת. מגיע לכאן קונסול ספרדי בשם אספניולו שנמצא בכלל בירושלים, הוא קונה לעצמו כאן 5,000 דונם של אחוזה, 5,000 דונם שמיועדים, שהוא מיועד להקים עליהם אחוזה. למה הוא קונה אותם דווקא כאן? כי יש כאן כפר ערבי בשם ארטוף עין רייש תת וו פייסופית, שנמצא מצפון למושב נחם, כן, מושב נחם של ימינו, ואותה מושבה נקלט לבעיות כלכליות. הכפר הערבי, סליחה, נקלט לבעיות כלכליות, ובלית ברירה הוא נאלץ למכור חלק מאדמותיו. אספניולו ב-1876 קונה את אותה קרקע ומקים עליה בית. מקים עליה בית, למעשה הבית נמצא כאן מאחורינו, אפשר לראות ככה את השאריות שלו. הוא קונסול ספרדי. קונסול ספרדי, מה עושה אחרי כמה שנים? שהוא נמצא בארץ, חוזר הביתה, חוזר לביתו בספרד, והוא מוכר את הקרקע הזו לאדם בשם יעקב סופר. יעקב סופר הוא עסקן יהודי, כן, בשנת 1882, מוכר את זה ליעקב סופר, עסקן יהודי. ומה עסקן יהודי עושה? הוא בעצם, הוא לא רוצה את השטח, הוא רוצה את הכסף, הוא רוצה להשיג אותו, ואף אחד לא קופץ על המציאה. למה אף אחד לא קופץ על המציע? אולי רגע אני אגיד את זה, כי זה משהו צדדי שיעזור לנו להבין בהמשך. האזור הזה הוא אזור מבודד, הוא לא אזור שנמצא בשטח נידח, הוא לא נמצא בשטח עתידי שחושבים עליו כאזור שמיועד להיות מדינה יהודית. אנחנו נמצאים אמנם מאוד מאוד מוקדם 1882, אבל מי שיסתכל במפות יצליח להתחיל לראות שנוצר איזה משהו לימים יקרה העין ההתיישבותי. זה לא נמצא בתוכניות. הרטוב לא נמצאת, האזור הזה לא נמצא בתוכניות. וב-1883, שנה אחרי שהוא קנה את זה, בלית ברירה הוא מוכר את זה למיסיון האנגליקני שיושב בירושלים. מה המיסיון האנגליקני רוצה? המיסיון האנגליקני רוצה לנצר. רוצה לנצר יהודים. את מי הוא ייקח? הוא ייקח כ-40 משפחות מאזור מירושלים. בדרך כלל מדובר במשפחות יותר חלשות, פחות מצליחות. הוא אומר להם, תבואו לכאן. יהיה לכם בית כנסת, יהיה לכם בית כנסת, פעם בשבוע אתם חייבים להשתתף במיסה, אתם יכולים, יהיה לכם בית ספר שהוא בית ספר שלנו, אבל גם אפשר תכנים יהודים. בקיצור, יצירת כליים כאלו שמצד אחד אתם יכולים להרגיש יהודים, מצד שני, לאט לאט נכניס קצת מהצד דברים. אפשר להגיד שאחרי 3 שנים, סך הכל, שלוש משפחות מתנצרות. הצלחה, תלוי איך מגדירים מהי הצלחה. 1894, כעבור כ-10 שנים, כעבור כ-10, 11 שנים, 11 שנים מחליטים למכור את השטח הזה, את אותו אחוזה, מחליטים למכור אותה. מי יהיו הקונים כאן למעשה? היהודים נכנסים לראשונה בצורה רצינית. 50 משפחות מבולגריה שיושבות בבולגריה מחליטות שהן רוצות לקנות קרקע כאן בארץ. אני אגיד שהן מחליטות לקנות כאן קרקע בארץ, זו החלטה שהיא בעצם מגיעה קצת לפני אפילו מבחינת האהבה שלהם לארץ. יש להם עניין שכל אדם, כל תינוק שנולד אצלם, כן, עוד בבולגריה, לא כאן בארץ, יקראו לו? בן ציון. בן ציון, זאת אומרת, כשנגיע לכאן בשנות ה-30 וככה, כשנגיע לכאן בשנות ה-30 ונסתובב במושבת ארטוב, אנחנו נגיד בן ציון, כמה אנשים יענו לנו בן ציון. יש להם אהבה גדולה לארץ, וב-1894 הם קונים כאן קרקע, 50 משפחות, את אותם 5,000 דונם. אלא שרק 12 משפחות מגיעות לכאן בפועל, ואחרי כמה זמן נשארות כאן, סך הכל 9 משפחות
בלבד. 9 משפחות בלבד נשארות כאן במושבה הרטוב, מושבה בולגרית, שמדברים כאן באיזה שפה? לדינו. מדברים כאן בשפת הלדינו. הם נשארים כאן, קשיים כאלו ואחרים, בכל זאת המקום מבודד. יש להם יתרון אחד שלא הזכרתי אותו אי שם, כמה זמן לפני, שנתיים לפני שהם מגיעים, יש כאן איזה רכבת חדשה, 1892, מקימים את הרכבת. מה? נבון. כן, נבון. מקימים רכבת מיפו לירושלים, שעוברת ממש 2 קילומטרים מכאן, תחנת רכבת ארטוף, ויש להם איזה יתרון קטן, קצת קשר לציוויליזציה. ב-1910, אני ככה קופץ רגע, כי זה לא הנושא שלנו, אבל חשוב להבין את הסיפור בסופו של דבר. ב-1910 הם כן נכנסים קצת לקשיים כלכליים, ואז מגיע הנדיב הלא ידוע, יש את הנדיב הידוע, הנדיב הלא ידוע, יצחק לייב גולדברג, כן, גולדברג, לא גרינברג, גולדברג, מגיע לכאן ורוכש מהם 1,500 דונם אדמה, ולמעשה הוא מציל אותם, הוא גם נותן להם עבודה, הוא נותן להם ככה התעסקות בפרדסנות, והוא דואג שבאמת הם יחזיקו מעמד, ומגיע 1914, מלחמת העולם הראשונה. במלחמת העולם הראשונה, מה עושים העות'מאנים מעבר לזה שהם לוקחים כל חלקה טובה וכל אוכל שקיים, הם גם מגייסים. הם מגייסים את כל התושבים, ובין השאר הם רוצים לגייס גם כאן את התושב. אבל יש פה אדם, המוכתר של המקום בשם יצחק לוי, ואומר, לא, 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 אי אפשר לגייס, כי הוא שוחט. הוא הבעל קורא, הוא החזן שלנו, הוא נותן... יצחק לוי. הוא נותן לכל אחד תפקיד, לכל אחד תפקיד, ובעצם העות'מאנים לא מגייסים אותם. נקפוץ לשלב הבא, 1918, הבריטים נמצאים כאן בארץ, והבריטים, יש לנו הרבה בעיות איתם, אבל הבריטים עושים דבר אחד חשוב, הם מביאים תנופה של בנייה. תנופה של בנייה, זה יוצר כמה דברים. דבר ראשון, יש לנו כאן מחצבות, מחצבות שמשון, זה אומר שצריך לחצוב יותר בשביל בנייה. דבר שני, יש כאן גם את, ממקודם הזכרתי את הרכבת, כביש 38, שכיום נסענו, 2 נתיבים, נכון? כל מי שהגיע משער הגיא, 2 נתיבים כל כיוון, באותו זמן יש איזה דרך גרועה, דרך גרועה, דרך חתחתים שבאמת אי אפשר לנסוע עליה. מגיעים הבריטים ואומרים, אנחנו רוצים לסלול כאן דרך כביש 38, שבעצם יגיע משער הגיא עד בית גוברין. זה, יש פה שני דברים. דבר ראשון, זה קודם כל דרך, דרך שתחבר לירושלים. הדבר השני שהוא החשוב יותר, זה תעסוקה. מי שמקבלים את התעסוקה לבוא ולבנות את הדרך הזאת, הם תושבי הרטוב. וככה בעצם הרטוב באה ומתפתחת וגדלה. וכאן אני עובר לשלב הבא. השלב הבא שלנו, אנחנו רוצים ככה 15 שנים קדימה, 23 באוגוסט, 29, כף ג' באב, תרפת, מאורעות תרפת פורצים. מאורעות תרפת פורצים, בחברון יום שישי, 66 הרוגים, בהמשך סך הכל 133 הרוגים בכל המאורעות האלו. בשבת מגיעים לכאן, מתחילים להגיע לכאן איזה דיווחים ראשוניים בארטוף, שכנראה הערבים יבואו ויעשו משהו. תושבי ארטוף, הכפר הערבי, אומרים לתושבי ארטוף, בואו אלינו. פה חשוב לומר דבר קריטי, יש קשר הדוק בין תושבי הרטוב לבין תושבי ארטוף. הם בקשר כל כך טוב שב-48 אני מקווה שנצליח להיכנס למוזיאון, לפחות אולי בחלקים חלקים, לא מדובר במוזיאון גדול, מוזיאון ארטוב, אבל יש שם ככה מכתב יפה שבו כותב עבד, העובד הערבי מארטוף שעובד אצל תושבי ארטוב, מר גירון בא ועזר לנו ותמך בנו, ואנחנו כל כך מצטערים בעצם שאתם הולכים, מאוד היינו רוצים שתהיו פה. אז יש קשר טוב בין תושבי ארטוב לארטוב, ובתרפת, בשבת, הם אומרים להם, תבואו אלינו, אנחנו נשמור עליכם. כבר חלק מהאנשים, מתושבי ארטוב, מגיעים לארטוף, מתחיל שם איזה דין ודברים של היהודים בינם לבין עצמם, האם באמת הם ישמרו עלינו או לא? אנחנו מכירים את הדברים האלו, את הקשרים האלו, כדבר בעייתי בחברון, שחלק באמת באו ועזרו וחלק פחות. מחליטים כולם לחזור לכאן. יום ראשון, 25 באוגוסט, אכן יש כאן מתחילות מהומות,
הפרעות, כאן להרטוב גם מגיעות, וכל התושבים מתכנסים בבית של יצחק לוי המוכתר. מאיפה מגיעים הערבים שלו? הערבים מאיפה מגיעים? מצרה, מדיר הבן. הגיעו מסיתים אותם. מה? זה שמגיעים מסיתים בחוץ זה ברור, אבל יש לנו כאן באזור, אם אתה רוצה גם אתה יכול להכניס אפילו את אישווה, נכון, ליד שרה, ויש לנו בית מחסיר, יש כאן באמת לא חסר יישובים באזור. אף אחד, כולם מגיעים לבית של יצחק לוי, ובעצם הם מוקפים, ולאט לאט התחמושת מתחילה להיגמר. תשאלו מאיפה התחמושת, יש איזה קופסה קטנה חתומה בפלומבה, שהבריטים מביאים כדי שאם נקודות יהודיות מבודדות ייתקעו במצב בלתי אפשרי, הם יוכלו לפתוח את אותה קופסה ולהשתמש בנשק. כמובן שפעם בשבוע הבריטים היו בודקים שהיהודים לא סתם לוקחים את הנשק הזה. מגינים ומגינים ומגינים, באיזשהו שלב אין ברירה, ואז אחד החבר'ה הצעירים פשוט מתחפש לאישה, הולך לתחנת הרכבת הקרובה, ואומר לחבר שלו פיליפס, שנמצא בתחנה המרכזית שלו, תחנת הרכבת המרכזית בלוד, אומר, תעזור לנו כאן, תושבי הרטוב תקועים, אין לנו מה לעשות, אנחנו רוצים לעלות על הרכבת ולהתפנות למעשה לתל אביב, דבר אחד אני מבקש, שהרכבת לא תעצור בשום מקום. ואכן, ככה לפנות בוקר יוצאים כל תושבי הרטוב בשיירה, שקטה מאוד, והולכים לתחנת הרכבת בהרטוב, עולים על הרכבת, ונוסעים, מספרים התושבים שראינו את הנשים והילדים הולכים עם שקים ככה מגיעים מהאזור לכאן כדי לבזוז את כל המקום. איזה נשים? נשים ערביות. מגיעות לאיזה. כאן נגיד את הדבר הכי חשוב, הרטוב נעזבת בפעם הראשונה, אפשר לומר אם נתייחס גם לגלגולים הקודמים שלה כבר כמה פעמים, אבל זאת הפעם הראשונה שהרטוב נעזבת למעשה מהיותה התיישבות יהודית. וכעבור שנה בדיוק, ב-19 בספטמבר 1930, הרטוב מיושבת מחדש. הרטוב מיושבת מחדש, איך זה קורה כל כך מהר? אחד הדברים המדהים... היו חיילים בתרפ"ט? מה? היו חיילים פה בתרפ"ט? היה כאן, לא, היה כאן רק את השמירה המקומית, ההגנה לא הייתה כאן, והיו כאן, הבריטים הגיעו והלכו ו... אבל לא היה חיילים. אבל לא היה חיילים, לא. ההגנה לא הייתה כאן. לא, חללים, אני מבין. החללים, חללים לא. לא היה כאן חללים. סליחה. ב-19 בספטמבר חוזרים לכאן, ואמרתי, ושאלתי איך זה קורה כל כך מהר, אחד הדברים המדהימים שקוראים בעקבות מאורעות תרפ"ט, זה פעם ראשונה שיהודי העולם מתכנסים ביחד ויוצרים איזה גוף שנקרא קרן העזרה, קרן שנועדה לבוא ולעזור לכל אותם יישובים וערים יהודיות מעורבות, יהודיות וערביות מעורבות, שנפגעו, לבוא ולעזור להם להקים את המקומות שלהם מחדש. אחד הבתים שאנחנו רואים כאן, לא סתם באתי לכאן, זה יש פה בית, כן, ככה בכוונה רציתי להושיב שכולם יהיו כאן, כדי שיוכלו לראות מצד אחד את האזור של תחילת המושבה בית המיסיון, מצד שני כאן אנחנו נמצאים ממש על הרחוב הראשי של מושבת הרטוב, שנשאר כאן בית אחד ששייך לקרן העזרה. זאת בנייה מהירה מבטון, באים בונים מאוד מאוד מהר ומיישבים את הרטוב מחדש. אולי אני אקריא קטע אחד שאומר ברל כצנלסון ב-12 בספטמבר, 7 ימים לפני שמגיעים לכאן, הוא לא אומר את זה בהקשר של הרטוב, אלא בהקשר של שנה חדשה, כן, 12 בספטמבר זה כמה ימים לפני השנה החדשה, וכך הוא אומר. עוד לא הייתה לנו כאן, מעת שבנו לבנות שמממותינו, התנקשות כה כבדה בעצם קיומנו כהתנקשות זו. אולם בשום התנקשות קודמת לא גילינו כוח קיום עממי כאשר הפעם. לא יחידי שמירה והגנה, לא יחידי תל חי קמו לנו הפעם. היישוב כולו נגלה, הופכה מושרש ומעורה, איתן ובוטח ונושא את גורלו באמונה. אולי זוהי הפעם הראשונה שחשים אנו כי איננו בודדים, כי עם איתנו, כי עם ישראל נענה. נענה באמת, הוא לא שמע לזעקותינו באמת אל חי, הוא לא נזעק לשברנו הגדול במאי תרפה. הפעם שמע ונענה, נענה בפעולה מדינית, בהתעוררות לאומית כבירה, במתן אמצעים ברצון לעלייה. גדול שבר עמנו, ארוכה וכבדה דרך תקומתנו. ומעתה גם בטרם נסתיימה כליל פרשת המאורעות, בטרם נסתמו פיות המסתינים והמסיתים, טבח מחדש, איננו לבניין, לעלייה, להקמת יישובים. תהיה לנו שנת התנקשות לשנת בניין, לשנת התרחבות והתבצרות.
ההתנגשות של 1921 נתנה לנו את בניין העמק, את תל אביב רבתי, את השכונות העירוניות. ההתנגשות של 1929 תביא לנו שבעתיים. עמקים מיושבים, שכונות עובדים מלוכדות, מושבות מיוחדות ומבוצרות, ענפי משק בנויים, הרחבת שוק הפנימי לתוצרת העברית, הרחבת קליטת ידיים במשק העברי. צריפים נשרפו, בטון נבנה. הדרים שודדו, רפתים נקים. נקודות פזורות ומרוחקות נחרבו, נקרב, נאחד, נבצר. זוהי תשובתנו היחידה, זוהי נקמתנו היחידה. אין לנו כל תאוות נקמה אחרת מלבד זו, מזימת צוררים תופר וארץ ישראל בנות תיבנה. כך אומר ברל כצנלסון בצורה מדהימה. מכאן נעבור לדבר הבא. מה לעשות ממאורעות למאורעות? חוזרים לכאן ב-19 בספטמבר 1930, וב-19 באפריל 1936 מתחיל המרד הערבי. המרד הערבי שימשך למעשה כשלוש שנים, אבל למה אני מזכיר אותו כאן? משתי סיבות. סיבה ראשונה, המושבה לא נעזבה, המושבה נשארה. אבל מה הסיבה של זה? זו הסיבה השנייה שתסביר לנו את הסיבה הראשונה. המושבה הרטובה מושבה מבודדת. ואיך מגינים על מושבה מבודדת? איך בכלל מגינים, אולי נשאל? התפיסה הישראלית כיום, גם בשנת 2019, אומרת, מלחמה תמיד לא עושים בשטח שלנו, אלא עושים אותה בשטח האויב. זה התנאי החשוב ביותר כדי לבוא ולשמור על מדינה שהיא מדינה קטנה, גבולות קטנים, תמיד לעשות את זה בשטח האויב. אני מחזיק כאן ביד שלי ספר של אליהו בן חור, לצאת את הגדר. אליהו בן חור הוא מי שהקים את הנודדת באזור ירושלים, באזור הרי ירושלים, ביקש ממנו שיעשה את זה, זה יעקב פת, מי שהיה מפקד ההגנה בירושלים. הוא אומר לו, תארגן משהו יותר נכון. אליהו בן חור אומר לו, אני רוצה לארגן משהו, ויעקב פת אומר לו, תפדל, תעשה את זה בשמחה. יצחק שדה מצטרף אליו. ובדיוק כאן נכנס לסיפור הזה יצחק שדה. חשוב על במחצפות בגליל. בקסטל ובמגדל צדק, כן, ככה לא חסר. מה אומר אליהו בן חור כשהוא מגלה שיש עוד מישהו שעושה משהו כמוהו? המהפכה בהגנת קריית הנביא מתפרסמה בין חברי ההגנה בירושלים והייתה לשיחת היום. פת שמח מאוד על ההצלחה וביקש דיווח קבוע. באחת מפתנו אמרתי לו, כן, אליהו בן חור אומר לפת, שמעתי שבארטוב פועל מפקד שאינו שומר בתוך היישוב אלא מסער מחוץ לגדר כדי לפגוש את הערבים בתנועתם. אמרת שאני אחראי על הנודדת בכל מחוז ירושלים, והנה במחוזנו פועל יהודי באותן שיטות. מדוע לא סיפרת לי על כך? יעקב פת צחק ואמר, לא שמעת עליו, זהו יצחק לנדוברג. ישבתי בכעס, מימי לא שמעתי על יצחק לנדוברג. פת סיפר לי עליו, אמרתי, לארטוב שלח מישהו אחר, ואת לנדוברג נביא לירושלים כדי שיסייע לי לפקד על הנודדת. פת הסכים, וכך בא יצחק שדה באמצע המאורעות לקריית הנביאים, נוצר בינינו קשר הדוק שלא ניתק עד מותו. אחד הדברים המדהימה, לנדוברג זה יצחק שדה, כן. יצחק שדה, מי שב-1941 יקים את הפלמ"ח, כבר ב-1936 הוא מקים את הנודדת, את הפוש, פלוגות השדה, אבל כאן הכל מתחיל. כאן הסיפור הזה מתחיל, למה? בגלל שהנקודה הזאת מבודדת, בגלל זה צריך לחשוב מחוץ לקופסה, צריך לחשוב לצאת החוצה, לצאת את הגדר. אני אומר כאן דבר מדהים שקורה, מצד שני עוד רגע, וזה אנחנו נלך בעצם למקום הבא, אנחנו ניפגש עם הרטוב ב-1948 במלחמת העצמאות, אז התברר עד כמה מצבה של הרטוב לא פשוט, דווקא בגלל אותה מבודדת, בגלל היותה נמצאת בלב שטח ערבי, ואולי בגלל שהיא לא באמת בתוכניות של המדינה היהודית, יכול להיות. כל זאת ועוד נראה בתחנה הבאה. שאלה? כן, בטח. אתה יכול לתחום לי את חצר המיסיון? חצר המיסיון, בעצם אנחנו נמצאים כאן בחלק הדרומי, okay. בסדר? כל השאר למעשה הרוס, אבל זה מעין חצר. בסדר? אתה רואה כאן את החלק... מה הבניין הזה? רואים את הדקל. הדקל נמצא למעשה במרכז, באמצע. אתה רואה את הדקל? Okay. הוא נמצא למעשה במרכז? זה פשוט מקיף. בנייה הכי נוחה בעבר, לבוא ולבנות איזה משהו חצר, אתה יכול לבוא ולהגן על עצמך. כן. אמרת, הכפר הערבי הרטוב עזר להם בתרפ"ט וגם במרד הערבי? בתרפ"ט, וגם אחר כך ב-48 הם רצו לעזור להם
כמה פעמים, הם היו בקשרי ידידות יחסית טובים. זה חלק מהצגת המורכבות, אני חושב, אני... בתרפת לא בטוח שהם עזרו, הם אמרו ש... לא, הם הגיעו אליהם, לשמור עליהם, הם היו בקשרים מאוד מאוד טובים. מה הגורל של הכפר? 48. כמו עוד הרבה. כתוב לא כמו מחדש, כמו עטרון. או, שאלת השאלות. למטרות לא כמו מחדש. המטרות לא כמו מחדש. בטח, כן, אני עוד רגע. שטח המדינה הערבית בכ"ט בנובמבר בתוכנית החלוקה, מדינה צרה שעניינה עיקר האזור שלה הוא אצבע הגליל, עמקים, מישור החוף, נגב ירושלים מיועדת להיות אזור בינלאומי. 32 יישובים נמצאים שטחים שמיועדים, באזורים שמיועדים להיות מדינה ערבית. בכל אזור ירושלים, מצפון, מדרום, ממזרח, ממערב, יש 16 נקודות של יישובים יהודים מבודדים. למה להחזיק בנקודות האלו? למה להחזיק בנקודות המבודדות האלו? למה להחזיק בארטוב? מה העניין לא להחזיק בנקודה כזאת מבודדת? לכולם ברור למה צריך להחזיק בנווה אילן, מעלה החמישה, קריית ענבים. זה בדרך אל העיר. כן, זה ככה, אני אומר לנגדי, לרעתי, אני מבית ספר שדה שער הגיא, ששם לעצמו בסלוגן, שער הגיא, בית ספר שדה שער הגיא, בדרך אל העיר, מצוין, יפה, אז זה בדרך אל העיר. אבל מה אתה עושה אם זה לא בדרך אל העיר? מה אתה עושה עם נקודה כמו ארטוב, שהיא לא רלוונטית? קריית ענבים. יושב שם כוח, יושבים שם, עוברים שם, מאכילים שם כל יום 1,000 פיות, 1,000 פיות של אנשים. במעלה החמישה יש 250 אנשים, המפקדה של חטיבת הראל נמצאת שם. ברור שזה עוזר לדרך אל העיר, שזה עוזר להעביר שיירות לירושלים, שזה עוזר לבוא ולצאת לפשיטות. אבל חלק מהשיירות לא עברו מפה? הרטוב? לא. אין לה שום משמעות. עד כדי כך אין לה משמעות. שכשמביאים אספקה לארטוב, שימו לב, מביאים אותה לא מהשפלה, אלא מירושלים. זאת אומרת, ירושלים, שהיא בעצמה במצור, צריכה לבוא ולדאוג לאנשים בארטוב. למה להחזיק בארטוב? בסדר, אני חושב שזאת אחת השאלות, אם לא השאלה החשובה ביותר. למה להחזיק בנקודה כזו מבודדת? והחזיקו בה, החזיקו בה עד ה-15, כמו שאמרתי, בין ה-15 ל-16 במאי, יומיים אחרי הכרזת המדינה החזיקו בה ואז פינו אותה. אבל למה מחזיקים אותה עד אז? שלוש תשובות. למה להחזיק בנקודה מבודדת? הרכבת. הרכבת יש בירושלים. מה הצורך כאן? לא תגיע לירושלים, תגיע. רחבת הפרוזור. הרכבת יכול להיות תשובה חלקית, כי על הדרך יש עוד הרבה יישובים ערבים. על הדרך. דרך בורמה סיפור אחר. יישוב יהודי בכל זאת. יישוב יהודי בכל זאת. יפה. אני, דרך אגב, אני חושב שזאת התשובה הכי טובה. השם שלך הוא? שוש גרינברג. שוש גרינברג היא? שוש גרינברג היא אחות של אחד מהנופלים בשיירה, שיירה שבשבילה התכנסנו, אומרת שוש, יישוב יהודי. יישוב יהודי זה לפעמים זה תשובה מספקת, אנחנו מחפשים כל מיני תשובות כאלו ואחרות. יישוב יהודי, יש יישוב יהודי, זה מאוד מאוד משמעותי שהוא לא ייפול. זה מאוד משמעותי שהוא לא ייפול. אומר דוד בן גוריון בספר שלו בהילחם ישראל, אומר שהחשש הכי גדול שלו, כן, הוא אומר את זה ב... 13 במאי, הוא אומר, אחד הדברים שאני הכי חושש, כן, כבר הקרבות בגוש עציון התחילו, 70 הרוגים נמצאים שם, חכו לטבח, עדיין את הטבח הוא לא מכיר. הוא אומר, אחד הדברים שהוא חושש, זה העובדה שפונקנו, הוא משתמש במילה פונקנו, בעובדה שהיישובים יהודים עדיין לא פונו, והעבדות שלנו הן יחסית קטנות, עוד יהיה הרבה יותר נוראי. ולמה הוא אומר את זה? הוא אומר, הדבר שאני הכי חושש זה לרוח. הוא חושש לרוח. מי שמכיר את הספר בהילחם ישראל יכול לראות שבן גוריון מדבר על הרוח כל הזמן. כל הזמן הוא מדבר על הרוח. יישוב אחד ייפול,
יישוב שני יתחיל ליפול, יישוב שלישי, רביעי, חמישי, למה לי להחזיק בנקודה מבודדת? עדיף לי ללכת למקום של כולם. ולכן חשוב להחזיק בנקודה, גם אם נקודה מבודדת כמו הרטוב. זאת סיבה ראשונה ואני חושב שהיא הכי חשובה. סיבה שנייה, נקודת יציאה. נקודת יציאה מצוינת, כבר אמרו לי כמה אנשים, רגע, מכאן יצא על המדהי? התשובה היא כן, מכאן יצא מחלקת על המדהי, אותם 38 שהפכו ל-35, אי שם ב-16 בינואר 48, היי בשבט, אחרי שיש את הקרב ג' בשבט בגוש עציון ונגמרת להם הספקה, אז בהי בשבט, יומיים למחרת, יוצאת שיירה, יוצאת מחלקה לבוא ולהביא סיוע גם של נשק, גם של לוחמים, גם של ציוד רפואי וכו'. היא יוצאת מכאן, למה היא יוצאת מכאן? כי זאת נקודה בלב שטח ערבי. אני יכול לבוא ולרכז את הכוחות שלי כאן ולהיות מוכנים ליציאה כמה שיותר קרובה. בפועל אנחנו יודעים שזה לא כל כך הלך, 35 אנשים חיילים נהרגים, לוחמים נהרגים בפיקודו של דני מס. אבל זה חשוב, זה חשוב להחזיק בנקודה כזו. נקודת יציאה, נקודת פשיטה. הסיבה השלישית, אומר בן גוריון, כשהוא מסתכל על תוכנית החלוקה, הוא, ההנהגה באופן כללי, מסתכלים ואומרים, תוכנית החלוקה היא תוכנית לא טובה. היא לא תוכנית טובה, אבל מה היא יכולה לעשות? זה בעצם, זה ההיריון, זה הפוטנציאל, העתיד. בעתיד יכול, אפשר ליצור משהו יותר גדול. זה הגבולות המינימליים שמהם אנחנו יכולים לבוא ולהתקדם הלאה וליצור דבר גדול יותר, ליצור מדינה גדולה יותר. הנקודות האלו הם למעשה לשתול זרעים בכל מיני נקודות. לשתול זרעים בשטחים של המדינה הערבית, כי יש סיכוי שיום אחד אנחנו נגיע לאזור הזה. זה הצדיק את עצמו בהרבה מקומות. יש מקומות כמובן שפונו, אבל זה בהחלט הצדיק את עצמו. בגליל יש נקודות שזה הצדיק. הרטוב הייתה המקום היחידי שפונה ולא יושב אחר. נכון, שזאת שאלה, אבל דווקא בסופו של דבר, הרטוב המקום היחידי שפונה ולא יושב אחר כך. יש עוד כמה נקודות שעברו, רבדים, בארות. נכון, אבל היא עברה מקום. כן. זו אחת הסיבות שבן גוריון לא הזכיר גבולות בגילת העצמאות. נכון, נכון. שהמדינה היהודית תגדל, כמה לא יודעים, אבל היא תגדל. נכון, נכון, מצוין. אפשר לקיים מדינה בתנאים מהם ודאי. כן, בן גוריון כל הזמן לא מוכן לדבר על גבולות. דרך אגב, הוא הולך עם זה גם אי שם ל-1967, כמה ימים לפני מלחמת ששת הימים. גאולה כהן עושה לו ראיון, והוא בא והוא אומר, גבולות זה לא, אין מה לדבר על גבולות. בן גוריון לא אוהב לדבר על גבולות, זה דבר בעייתי גבולות. לבוא ולהגדיר משהו כשאתה חולם ליותר, ברגע שהגדרת אותו, אתה יורה לעצמך ברגל. אז אמרנו שלוש סיבות למה להחזיק בהרטוב, ובכל זאת, אין מה לעשות, נקודה מבודדת זו נקודה מבודדת, ונקודה מבודדת תסבול מבעיות לא פשוטות. כבר ב-24 בדצמבר, פחות מחודש מאז תוכנית החלוקה, מפוצצים כאן את בית המשאבות, את בית השאיבה של הרטוב. התקפה ראשונה, התקפה לא כל כך רצינית, לא קורה שום דבר. אבל כעבור יומיים בעצם, יש את השיירה הראשונה. השיירה הראשונה להרטוב, שיירה שיוצאת ב-26 בדצמבר מירושלים, ובאזור מסילת ציון של ימינו. 47, כן. 26 בדצמבר 47. יוצאת השיירה מירושלים באזור מסילת ציון של ימינו, השיירה מותקפת, מתפתח קרב קשה. למעשה זה מעניין, יש שם כיתה של נוטרים זה בעצם שייכים לבריטים, מסתובבים עם נשק באופן חוקי, יהודים שמסתובבים עם נשק באופן חוקי, ואיתם יש עוד שתי כיתות חיש, והם מותקפים על ידי כ-100 ערבים, ומתחיל ככה איזו התפזרות, חלק בכלל רצים לכיוון לטרון. מה יש בלטרון? בלטרון יש את הבריטים, באים לבקש עזרה. אני מזכיר לכם, אנחנו יחסית בתחילת המלחמה, שעדיין הבריטים הם השולטים פה, אף אחד עדיין לא לוקח בחשבון את העובדה שאולי הבריטים הם לא תמיד איתנו, יש דבר מורכב. לא ניכנס יותר מדי לסיפור הבריטים זה באמת סיפור בפני עצמו. שלושה אנשים נהרגים באותה התקפה. זה גדל אנדרטה של הנחל. עכשיו יפה,
נזכיר פה משהו אחד קטן חשוב, אמרתי שבין השאר אנחנו מדברים כאן לזיכרון. אנדרטת מחל שנמצאת ליד מחלף שער הגיא, אז יש לידה למעשה לא אנדרטה אחת, אלא שתי אנדרטאות של השיירה. אנדרטה אחת היא עשויה מאבן ורשום עליה שמותיהם של שלושת ההרוגים. היא הועברה מהמקום שבו זה היה, ממסילת ציון העביר אותה למקום יותר רחב, יש שם חניון יותר גדול, ולידה יש עוד שלט שהוא גם בעצם שלט הנצחה שמנציח את האנדרטה, מנציח את השיירה, מספר את הסיפור. הבריטים עוזרים להם באופן חלקי, זה יותר דווקא מכוחותינו, באופן עצמאי אנחנו הוצאנו את עצמנו מהבוץ. הבריטים אוהבים לאסוף גופות ולהחזיר אותם, בסדר? נגיד את זה קצת אולי בצורה בוטה. הם בדרך כלל הם מגיעים אחר כך, גם בשערה שלנו ב-18 במרץ, שנדבר עליה, גם שם זה קורה, הם יבואו אחר כך ויאספו את הגופות ויעבירו אותם לירושלים. הם עושים את זה גם בשיירת העין ח', גם בלמד ה', כן, הם אוהבים, זה בסדר להם, זה נוח. הכל נגמר, סיימנו, שקט, אפשר לבוא ולקחת ו... באמת, באמת שלא חזר. הם לא עסקו אותה. כן, דוגין. זה הכל היה עניינים של מפקדים מקומיים אצל הבריטים, ולא איזשהו רוח המפקד. נכון, נכון. אמרתי, אני לא נכנס פה יותר מדי לשאלת הבריטים, האם זה מדיניות, או האם זה החלטה מקומית, האם זה... יפה. בנבי דניאל הם הצילו את החבר'ה שלנו מאסון הרבה הרבה יותר גדול. נכון, אני... זכותם יאמר. עדיין היה שם, נגיד, לא, רגע. בדיוק, בלי להיכנס יותר מדי לזה, כוחותינו הרגישו מושפלים, אבל בסדר, בסדר, נכון, לא, כן, כן, זה פחות מהרוגים. הרבה יותר, הרבה עולה בעשרות מונים על מוות. נכון, נכון, אני מסכים איתך לגמרי, מסכים איתך לגמרי. אגב, לא פעם התרבו בלחץ ההגנה, מי שפיקד שם, מי שהוציאו אותו. לפעמים הצליח, לפעמים לא, אבל כן, נכון. אגב, גם בגשרון, מתחת לגשרון, שהוציאו את הבנות, גם שם הבריטים עזרו להם יותר. אתה מדבר בהתקפה שם, כן, כן. יש לנו שם שלושה הרוגים, אלדד קישוני, דוב שיינבלום ושמואל טישבי, תודה. שמואל טישבי שוורץ, תודה רבה. אני נעצר בהתקדמות הכרונולוגית שלנו לומר משהו אחד חשוב. ככה כשאנחנו נגיע, בסוף נגיע למקום שבו יערך הטקס ובו גם יש את השלט. הייתה לנו התלבטות איפה להניח את השלט. אני אגיד לכם את האמת כבר עכשיו, אני אומר לכם בגלוי. במקום השלט לא נפלה השיירה. השיירה נפלה באזור אשתאול. מה הבעיה? שאף אחד לא יגיע לשם. זה נמצא באיזה... סתם על הכביש, פתאום לתקוע שלט. בעוד שכאן אמרנו יש פה איזה סיפור קצת יותר רחב של ארטוב, ויש סיכוי שיותר יגיעו. יצא לי להתייעץ ככה עם כמה אנשים, כמה דוקטורים שמתעסקים בזה. אחד מהם הוא יואב רגב, מבית הפלמ"ח, שמתעסק לא מעט בכל סיפורי השיירות, בכל תש"ח בכלל. ואני רגע חוזר למה שהיה שם במחל, מה שיש באנדרטת מחל, ויש שם את התזכור שיירת 26 בדצמבר. הסיפור הוא לבוא ולומר, לא איך אני מנציח כדי שאני אזכור, אלא איך אני מנציח כדי שאחרים יזכרו, וזה הדבר החשוב ביותר. זה הדבר החשוב ביותר. הזיכרון לא נועד בשבילי, אלא הוא נועד בסופו של דבר כדי שגם האחרים יזכרו ושיהיה להם את היכולת להיזכר. אם שמתי שלט, יש סיכוי גבוה יותר שהם יזכרו. אם באתי ועשיתי סיור, יש סיכוי גבוה יותר שהם יזכרו. אם חזרתי הביתה וסיפרתי לאנשים, אתם יודעים איפה הייתי היום? הייתי היום בסיור על שיירת הרטוב, סיפור לא מוכר, יש סיכוי יותר שיזכרו את זה. ולכן, שם, באותה אנדרטה, מחליטים להעביר את השלט מהמקום שהוא אולי המקום המקורי, המקום שבו קרתה השיירה, שבו נפלו השלושה, נהרגו השלושה, אבל הוא באמת, היית שם, נכון? אני מעריך. זה מקום שנמצא נמצא ממזרח לכביש, בתוך היער ככה, מה? מקום מאוד מאוד לא מתאים. לפני כמה שנים כשעשיתי, לפני שנה כשעשיתי חיפוש, אז לא מצאתי את זה שם, אז אמרתי, מזל, זה במחל, זה החזיר, באמת שמו את זה בנקודה ראויה יותר ונקודה בולטת, גם אם זה לא בדיוק בנקודה. למה שם קרתה ההתקפה? מה? למה שם דווקא קרתה ההתקפה? קודם כל, היו, נגיד, חשוב להגיד, היו התקפות על הרבה שיירות בהרבה מקומות, בסדר? זה לא, לא חסר עוד התקפות על שיירות. זה תקפים קרוב לאזור הכפר שלהם, שממנו ירדו.
כן, יש שם את דיר איוב ליד, יש שם את בית מחסיר ליד, יש שם כמה יישובים ליד, וזה לא על כביש, זה לא על כביש אחד, זה כביש צדדי, כביש 38, אמרתי מקודם, אמנם כבר באו והקימו אותו, תושבי ארתוב הקימו כאן את כביש 38, אבל עדיין זה לא הכביש הכי טוב, זה לא כביש אחד, לא שכביש אחד מושלם. לחשוב שכביש אחד לא מושלם, לחשוב שכביש 38 הרבה פחות טוב מאותו כביש. מספר 38 ניתן בעקבות השיירה, מחלקת הלמד. לא, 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 לא קשור. לא, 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 זה מעץ, זה מעץ. כן. למה לפחות ציון דרך, אפילו איזה אבן, אלה שם שזה גישה, אבל פחות משהו שידע שם זה אדם. אני הגיוני. קודם כל, אני לא פוסל, אני לא פוסל. מה טוב, הלוואי וזה יהיה, הציע כאן... פגשתי שבוע שעבר את אורן, את עמית אורן. עמית אורן. כן, עמית אורן. ואז הוא אמר לי, תעשה את זה, כן, אני תמיד אורן או אורן, לעשות עם נקודה של עמוד ענן. גם אפשרות. עמית, אני ממנה אותך. אז בהחלט, כמה שיותר זיכרון, כיום יש גם בדרכים טכנולוגיות. כן, זה גם בהחלט דבר שנצרך. אני חוזר לארתוב, ארתוב מקום מבודד, מביאים לו, אמרנו שיירה ראשונה ב-26 בדצמבר, שלושה הרוגים, ב-13 בינואר 48, התקפה על ארתוב, ומי שנהרג בה זה תושב ארתוב היחידי שנהרג בהתקפה, בכלל בכל המלחמה, שמואל בן בסט בן המקום, וקורה כאן דבר מדהים, לא רוצים לקבור אותו במושבה ארתוב, כי המושבה ארתוב היא נקודה מבודדת, ויש סיכוי שיכבשו אותה. אומרים איפה נקבור את זה, במקום שהוא בטוח יהיה שלנו, בהר הזיתים. קוברים את שמואל בן בסט בהר הזיתים, וכעבור כמה זמן כבר מפסיקים את הקבורה בהר הזיתים, ויתחילו לקבור בסנדריה ובשייח בדר, ובעוד נקודות אחרות. גם כללי השיירה הראשונה נקבורו בהר הזיתים. 26 בדצמבר. אוקיי, גם חשוב, תודה. גם חללי השיירה הראשונה נקברו בהר הרצל, מה אתה אומר? בהר הזיתים, סליחה. מתי הוא נהרג? ב-13 בינואר. הוא נהרג, שימו לב, אני זורק כאן עניין של תאריכים, הוא נהרג ב-13 בינואר, הוא נולד בזין באדר. בסדר? ככה מספר, תאריך שקצת מלווה אותנו. למה זה מדהים? כי הוא באמת מקום קבורתו לא נודע. במשך 63 שנים לא מוצאים את הקבר שלו, כן? 67 כובשים את הר הזיתים ומתחילים לגלות קברים, את הקבר שלו לא מוצאים עד שנת 2010. ב-11 בנובמבר 2010 מקימים שם את הקבר מחדש, כמובן בטקס מרגש עם בני המשפחה, ומקום קבורתו נודע, אבל הוא באמת מקום קבורתו לא נודע. בחור שנולד בזין אדר, ויש להניח שגם את היום זיכרון שלו עשו בזין באדר, אז נולד ויום הזיכרון בזין באדר. אנחנו מתקדמים מכאן הלאה לעוד לא מעט התקפות שנמצאות, שמתקיימות על ארתוב, ובעצם ארתוב לאט לאט נכנסת לייאוש. מי שנכנסים כאן לייאוש, באמת קצת לא נעים, זה פלוגת תל אביב. הפלוגת תל אביבית של אחיש נמצאת כאן תקופה מסוימת, ובאיזשהו שלב הם אומרים, על מה אנחנו שומרים? עכשיו, זה לא שהם על מה והם סובלים, אבל יש הרגשה קצת, אנחנו נמצאים באיזה נקודה בודדה. יש הילה לשמור על הדרך אל העיר, יש הילה לבוא ולשמור על ירושלים. אתה נמצא כאן בנקודה מבודדת, אתה לא תמיד מוצא את הסיבה. אולי אני אזכיר, ואני לא נכנס פה לפוליטיקה בכלל, אבל זה אולי קצת מזכיר את הבופור. אדם שנמצא בבופור, בלבנון, ואומר לעצמו, אני שומר על עצמי, רק שלא יקרה לי כלום. זה לא כל כך פשוט, לא אמרתי פה שום דבר מעבר לזה. כמה משפחות היו בארתוב? בית הפינוי מפונים כ-20. מפונים כ-20 או כ-40. בין 20 ל-40, אני לא זוכר כרגע את המספר. אנשים? אנשים. בסדר? הם אומרים בצדק, אנחנו שומרים על עצמנו. כן, לא אמרתי באמת דבר חשוב, שהם גם מפונים. בעצם הפינוי של ארתוב נעשה כבר בינואר. בינואר כבר רוב הילדים ואנשים מפונות. בדרך כלל מפנים מאוד מאוד בסוף מה שאנחנו מכירים, מבצע תינוק, פה כבר בינואר רוב האנשים מפונים. אני רוצה לזרוק את עצמנו לסוף המלחמה, סוף ארתוב, בין ה-15 ל-16
במאי מפונית ארטוב, מפונית ארטוב, והיא תיכבש מחדש בין ה-17 ל-18 ביולי בקרבות 10 הימים. חטיבת הראל כובשת כאן את המקום ולא קורה כלום. אמנם זה שטח משטח המדינה היהודית, אבל לא מקימים כאן שום יישוב בשם ארטוב. מקימים פה בשנות ה-50, מקימים פה את המושב נחם, ולמעשה הרטוב בהרבה מובנים יורדת מעל במת ההיסטוריה. דבר אחד מדהים, יש פה אדם שחווה הרבה הרבה מהחוויות שלו בשם גירון. הוא גר בתל אביב עד 1983, הוא מגיע לכאן כמה פעמים בשבוע, מתל אביב מגיע לכאן כמה פעמים בשבוע, אדם כבר מבוגר מאוד בשנות ה-80-90 לחייו, והוא בא לחרוש כאן את האדמה. הוא בא לומר, מבחינתי קיימת כאן ארטוב, אמנם אין פה מושבה בשם ארטוב, אבל מבחינתי השטח הזה עדיין שייך לנו, לדור שלנו. אז למה לא את ארטוב? זאת שאלה שאולי ככה בסוף בסוף אולי קצת... מה? גירון. גירון. ג' י' ר' ו' נ'. בן ציון גירון, כן. בן ציון גירון. לא מפתיע. כן, לא מפתיע. מה קרה עם השיירה? לא הזכרתי שום דבר עדיין, השיירה של ה-18 במרץ. אנחנו נעשה את זה באזור של הטקס, יהיה לנו גם קצת הליכה, אבל אני כן מזמין את כולם, לא מוזיאון גדול, מוזיאון קטן, אולי אפילו ככה להיכנס בין לבין, מוזמנים להתרשם מכמה דברים, סרט, יש סרט של חצי שעה שלא יהיה לנו זמן לראות אותו עכשיו, אבל קודם כל שתכירו, תכירו שקיים כאן איזה מוזיאון קטן, עמותת ארטוב, עמותה קטנה מאוד, באמת רצון לבוא ולזכור תושבי המושבה, הילדים, הנכדים, הנינים, פעם בכמה שנים באים ועושים איזה משהו כדי לבוא ולזכור את המקום. אז אני מזמין ככה את כולם לרדת, אני לא הולך להדריך שם, באמת לבוא, להציץ, לראות כמה דברים. בין השאר אפשר לראות שם גם, כשתיכנסו בצד שמאל, לראות איזה ויטרינה עם מפתח, ואת אותו מכתב שאמרתי לכם של עבד, זה שעבד כאן, מוזמנים גם לראות את זה. האדמה הייתה פרטית, נכון? האדמה הייתה פרטית שלהם. כן, כן, כן. אז כאילו, תכלס, מה קרה? כאילו, אם זה שלהם, למה שיתרמו את זה למדינה או לכל דבר אחר? דרך אגב, אני בעיקרון רציתי להתחיל שם היום. אני בגלל כל הבלגן.
המושבה? כן, כן, יש להם איזה, כל שנה הם עושים פה איזה יום. לא, חוברת, חוברת דקה של 3-4 עמודים. אה, לא, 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 לא מכיר אותה. אם אני חס טוב, אני צריך למצוא את זה, כי היה שם מישהו שהכרתי ואישר. לא, לא אמר שהערות של ארתור בכלל, בגדול, תוואי... לא. לפני מלחמת העצמאות. לא. נדע. דרך אגב, גם ב-50 במקום הזה נדע. כן. רציתי להגיד לך... זה בגוגל שמודי. זה תוואי... אתה רוצה לזכור. הדף שלו, תראה, זה פשוט המשפחה שלי, מה לעשות, היה דוד שלי, כן, אז סיפור חיים מדהים, זאת אומרת, עד גיל 24, הספיק לעבור את השואה, לעבור את השואה, לשרוד את השואה, להתנקם בנאצים, להקים איזה פלוגות של נקמה גם, באיטליה, ואחרי זה, ואחרי זה, ואחרי זה, לארץ להיות מתחת ביציאה ביישוב נוחם. Thank you.